איפה הרב? הנה פה, אם אני שם. תשמע אם אני קורא טוב. יש פה ערבית אחרי זה? כן. אתם יודעים... גוס מים. שתי גוסות. אתם יודעים שכל שבע שנים יש מיטה, ושמגיע חודש אלול, מתי שרים אחות תפילה, תפילותיה הנאות, אז נגמר החובות, נכון? כן. מתי נגמר השיעור? תודה רב. 50 דקות. אה? כן? עוד 50 דקות. מי אישה? 9:30. אישה מלך ונהיה דבר, הנה מבחה בליעל למור, כמה שנת השם, השנת השמיטה, ברעינך, בריך, אביון, לא תיתן לו, יקרא לך אל אדוני, והיה בך חטא, נתון תיתן לו, ולא יראה לבבך ולתחלו, כי בגלל הדבר הזה, ימיך אדוני אלוהיך, בכל מעשיך ובכל משלח ידיך. אתה מקבל אותי פה ביד בקורא? כן. בסדר. כן. יש לי כבר מזכורת, ברור שלי. רבותיי, תקשיבו. תגידו אבל אמן. יהיה רצון. חסכתי 200,000 דולר. תגידו אמן. אמן. גם אצלכם. חיבנתי את זה תחת הבלטה. עכשיו, אני, בעזרת השם, שהבן שלי יתחתן, בעזרת השם, תגידו אמן בקרוב. וגם אצלכם, צריך את 200,000 דולר, אני לא יודע דירה. זה לא מספיק, אם השכנת והכל ביחד, ואיך עונה עצמי גם כן. בא אליי מישהו, אומר לי, הבן שלך כבר התחתן, אמרתי לו, עוד לא. אני אמרת שבאת הכסף? אני אוסף לו, שיתחתן בעזרת השם, תגיד לו, אמן. אבל אני כבר מחתן בן עכשיו, מיד אחרי סוכות ועושה חתונה. ושמעתי, יש לך תחת הבנתה 200,000 שקל. דולר, סליחה. זה היום יוצא כמעט, זה כמעט 750,000 שקל. בקיצור, אז הוא אומר לי, תלווה לי את זה, ותגיד, והיא נועם, יקיים מצוות, עם כסף תלווה. אבל אדוני, אני מוכן להגיד והיא נועם הכל, אבל שים לב, לפני שנתיים, הסיפור היה לפני שנתיים, תשע"ה, מתי שבכ"ט באלול, החזן, מור הרב, מה שמו? זוהר. הוא חזן. אחות קטנה. כשהוא אומר אחות קטנה למש משקיעה, אז כל החובות נגמרים. ואז ה-200,000 דולר נגמר החוב. אני אבוא אליו אחרי סוכות, אחרי ראש שנה, אז הוא אמר לי, תגיד, בשם ייחוד, קודשה וייחוד, ולמדון שמיטה, מה כתוב? מקץ 7 שנים תעשה שמיטה, מה כתוב אחרי זה? שנגמר השמיטה, וזה הדבר השמיטה, שמות כל מעל בשבילתו, שישם בראו, לא יקרו 20 מטחים, יקרה שמיטה לאדוני. רגע, מבחינה, אני אומר, אני אחרס עכשיו, אני עוד יהודי ישן לפני 2,000 שנה, עוד לפני אלה זקן. כן? מי שחושב כאלה דברים, הוא עובר איסור תורה, יישמר לך. עד שראה הלל שלא עומדים בזה. לא כולם, היה חלק אנשים שהיה להם רפיון באמונה במשך 2,000, לא יודע, מ-2,000, מי שבאנו לארץ עד הלל הזקן, כמה היה כבוד הרב? כמה כבר עבר? מי ביאת ישראל לארץ בזמן יהושע עד הלל, כמה עבר? כבוד הרב? 800. אני חושב 1,000 פלוס. אבל אז היה רפיון, היו כאלה שלא רצו להלוות והיו עוברים איסור תורה, אז כדי שאנשים לא יעברו איסור תורה, אז הוא תיקן פרוסבול יומיים שלוש לפני שמיטה. אני הולך לרב זוהר ועוד כמה רבנים, הם ישיב אותם, אתם בית דין, ואני אומר, מוסרני לכם כל הלוואות שיש לי אצלכם אחור. הבן איש חי אומר, כשאדם עושה פרוסבול הוא ישיר 5 שקל. ניתן דוגמה, חייבים לי הרבה, נגיד, כן, דוגמה, אבל 5 שקל אני חייב לך רב משה, הוא חייב לי. אני אומר, אני עושה פרוסבול, מוסר את כל החובות שלי לבית דין, חוץ מ5 שקל שלך, כדי לקיים מצוות. 4 שקל גם טוב, גם 4 שקל טוב. טוב, בקיצור, אז ואז, מסרתי את החוב לבית דין, והרגע שהחוב מסור לבית דין, אין דין שמיטה. אבל אני עכשיו מדבר עד אז. כן, אין דין שמיטה. רבותיי, תגיד לי בבקשה, 200,000 דולר, חסרתי 30-40 שנה, זה בבלטה.
איך אתם מבינים איך אני, התורה רוצה, שהתורה נותנת לבן אדם כזה מצווה שאני יכולה תכביד עליו. החיסכון שכל החיים תמצית אדם ייתן. אז לכן קראו לי להיות בעל קריאה פה. נתון תיתנו. אומר הרמב״ם, זה מצווה מיוחדת לתת בשמחה. בשמחה? $200,000? כל החיסונות שלי? אבל אתה תיתן לו, אתה, כמה הבאת לו? $200,000? תקבל 2,000. אתם זוכרים פעם היה מכונה, שמים שקל, יוצא, תודה רבה, יוצא 2 אסימונים. אבל היה מכונה, שם שקל, יוצא 1,000 אסימונים. מכירים את זה? כן. אני נותן פרוטה לעני, מתברך בכמה ברכות, בכמה? בכמה? נו מי יודע? 7 ברכות. ואם הוא משמח אותו, כתוב, בתפק לרעב נפשך. לא רק כסף תנו. מה שלומך? תנו שיקה. תואב אותו. אז עוד כמה ברכות בלי דרך עוד כמה? 11. 11 עוד 7 כמה זה? 18. ברכות במי? ממי ברכות? ממי? ממי? ברור העולם. אז כמו אמרתי לכם, אתה שם שקל, מקבל מיליונים. אומרת התורה, אתה הלבאת $200,000, אל תדאג, תקבל כפול וכפול. רבותיי, אני רוצה לקרב אתכם אל ההבנה הזאת. לפני 50 שנה, אמא שלי חזרה בשבת מאיזה ביקור אצל חולה, והיא אמרה לי שבדרך ראתה ארנק עם 50,000 שקל, אולי יותר. זה היה מזכורת של חבר כנסת. אבל זה היה בשבת. אז היא אמרה לעצמה, אם זה היה שלי, הייתי רואה את זה ביום ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי. למה אני רואה את זה היום? סימן? זה לא שלי. או מישהו מתקשר אליי, אלו, יצחק, יש משוחרר עבודה, קבל לחודש 100,000 שקל. 4 שעות ביום. יושב במשרד עם מזגן, מדבר בטלפונים פה שם, 4 שעות ביום, כמה אמרנו? אבל השם ישמור עושה גם בשבת. זה העבודה שלי? זה מבינים. אני צריך להסביר את זה? אז כמו ששבת כולם מבינים, אז בזמן שהיה שביתה נוהגת עם הכסף, הבינו. אני אתן $200,000, ואל תדאג, תקבל מיליון. רבותיי, שואל אותי הרב, נו, אם היית מדבר במושב זכאי לפני 2,000 שנה, היית מדבר על זה הרצאה. אבל היום עושים פרוסבון. אמרתי לו לרב, הרב, ישמע מה אני רוצה לומר. נכון, לכסף זה לא רלוונטי, אבל זה רלוונטי לדברים אחרים. יש לי שיעור תורה, יש לי תפילה. ובדיוק בזמן תפילה, בזמן שיעור, מישהו הציע לי איזה עסקה. עסקה מרוויח על זה המון כסף. אז תראו מה חושב ראש עקוב. תשמעו מה זה ראש עקוב. ראש עקוב. לא עשה עכשיו? ברו עולם גזר בראש שנה שבן אדם הזה ירוויח עם העסקה הזאת 20,000 שקל. אבל אם הוא בבקשה ילך לשיעור או ילך לתפילה, אז חס ושלום ברו עולם לא ייתן לו מה שגזר עליו. איך? זה ראש עקום. אם בראש השנה נגזר 50,000 שקל, אז מה? אז אם אני אשמע לקדוש ברוך הוא ואני אבוא לשיעור לתפילה, אז ברור עולם, חיים ובחס, על מה זה בכל אופן? אומר החפץ חיים, האדם יושב בחנות יום שישי, לא באים קונים, פתאום אחרי הצהריים, רוצה לסגור, באים ולא קונים. יעני ראי שר אמר לו, מן השמיים, יזמינו רק קונים. זה לא יזמינו, שמיים מנסים אותו. בוא נראה אותך, תמוד עם ניסיון, תסגור. תסגור? יעני חבר שלך נגיד לא סגר, הרוויח 5,000 שקל. אתה סגרת, אומר לך, אתה רואה, אני עבדתי עד הרגע האחרון, קיבלתי 5,000 שקל. אתה לא עבדת, אתה לא קיבלת. הפוך על הפוך. זה החמש של השני, לא רק שלא יתברך, עוד יפסיד לו כסף. והוא בשבוע הבא ירוויח כפול. למה? ברכת השם היא תעשיר. אמרו חז"ל, זה שבת. זה ניסיון. לא רואים את זה מיד. אבל זה מכתוב. ברכת השם היא תעשיר, זה שבת. כן? אז בדיוק כמו ששבת נותנת רווח, גם שיעור תורה בתפילה. אבל מה? זה ניסיון. ולכן, התורה מעריכה עבודה של השביתה, שלמרות שבזמנם זה היה רלוונטי, אבל היום עושים פרוסבול, אבל זה משנה. שיעור תורה, תפילה, כל מיני מצוות שנדמה לי שמדבר מצווה אני אפסיד. לא תפסיד שום דבר, תעשה מצווה. עשתה מצווה? הנה, אנוכי נותן לבכם היום
ברכה או קללה. מי נותן את הברכה? מי? אני? אני או ברור עולם? ברור עולם. ברור עולם הפוך. את הברכה אשר תשמעו, תעשה מצוות, אז יהיה לך ברכה. אז מעין זה פשוט. וקוראים לזה פעמיים ביום. אם שמוע אל תשמעו מצוותיי, אתם תאר עצמכם בעיתו, יורא ומלכוש, וסבתם, אם לא, אז לא. ככה זה עובד. אז ממני לדעת, מאמונה שלמה. אם אתה הולך מקודש ברוך הוא, אתה הכל מסודר. אז הפוך, יש ניסיונות. נעמד בניסיונות, עכשיו נעבור לנושא של צדקה. כתוב בזוהר, רבי שמעון יוחאי ורבי יצחק הלכו בדרך, עומדים לצאת מהעיר, פוגש אותם אני, צדקה. רבי שמעון יוחאי, היה לו כסף פה, נתן, אבל רבי יצחק היה לו חמור עם מזוודה, עד שהוא יקשוט את החמור לקיר ועד שהוא יפרק זה 10 דקות. הוא לא יתעצל, עצר את החמור, קשר אותו, פתח את המזוודה, נתן לו 10 שקל. המשיך הלאה. בדרך שהם ישמעו, פגש אותו, שודד, רצה להרוג אותם. שם ישמעו. אבל הוא עמד וניסה, אבל נקרא נס והשודד אף. עכשיו, אמר לו רבי שמעון יוחאי, מן השמיים יגזר עליך מוות. ברור עולם מצא שתחיה. מה עשה? הזמין לך מצווה. אבל לא סתם מצווה, מצווה כזאת, צריך לעשות רוורס, להסתובב, לפרק, האדם עושה מצווה ומתאמץ, זה קראת הגזר דין מוות, חיים ארוכים. כתוב בזוהר, אם אדם הולך בדרך ופוגש אותו אני, כשהוא יוצא, זה מן השמיים, הזמינו לו דורון, כדי שבזכות זה יחיה חיים ארוכים. אומר החתם סופר, זה הפירוש בפרשה, ונתן לך רחמים ויחמק. מה זה כפול? רבותיי, מי יכול להסביר לי מה זה כפול? ונתן רחמים, אומר, בסיפור הזה רבי שמעון יוחאי, שרבי יצחק, החברותא של רבי שמעון, נגזר עליו מוות, ברור לנו מצא שיחיה, ונתן לך, רחמים, הזמין לך מצווה של רחמים, שבזכות זה ויחמק, אז ברור לנו מצא שנחיה, מזמין לנו שיעורי תורה, מזמין לנו תפילות, מזמין לנו מצוות, שבזכות זה נחיה חיים ארוכים. רבותיי, תשמעו סיפור שזעזע את כל ניו יורק לפני 5 שנים. היה יהודי פשוט, אבל עובד באצולה. יום אחד בשבת קודש, קראו לו לבוא לאיזה בית, יהודי זקן שמשמור קיבל התקף לב, לקח אותו לבית חולים. מגיע לבית חולים, האוטו נתקע, לא יכול לנסוע. ואז הוא רואה פתאום מישהו, מה שמחרתה נגיד? אהרון, יש לך רכב פה, נכון? הוא צריך להיות בית חולים כל השבת פה. פה נשגיח כשרות, נגיד, כן? תעשה לי טובה, תלבן לי את האוטו שלך. הוא אומר, היום שבת, הוא אומר, כן, אבל פיקוח נפש. הוא עובד באסולת. הוא אומר, הייתי לא מביא לך, אבל אוטו שלי שווה $500,000. אם אני מביא לך אותו, הלב שלי מתחיל לרעוד. חס ושלום יקבל התקף לב, תבוא לאסולת אליי, מה תרוויח? אל תיקח, לא תבוא אליי. לא רצה להביא אותו. היה מה, אבל פיקוח נפש אסולת. מה אסולת לפיקוח נפש? למה? כל פעם באסולת באים 4 רכבים. מה צריך 4? דבר הוא 3. 3 לא טוב. אחרי זה הוא חושב לעצמו, אם באמת מספיק 3 רכבים, למה רבנים מתירים 4? הרי מחלליה מות יומת. אלא רבנים מבינים, 3 לא מספיק, אולי 1 בשירותים, 1 תקוע עם הבן שלו, לך תדע. 4 בטוח יבוא 1. אז אם רבנים מבינים שצריכים 4 רכבים, שיהיה בטוח, 4 בטוח שלא יהיה בעיה של אולי לאחד לא יבוא, ומתירים על זה חילול שבת, וכי אוטו שלי יותר חשוב משבת, לא ייתכן. אבל זה 500,000 דולר. איזה גיבור? כמו איזה לצרון. לקח את האוטו שלו, עשה רברס. אלף, 500 פעמים, יאללה, קח את האוטו. הוא מקבל את האוטו, מסתכל בביפר, הוא רואה קריאה לאיזה בית. נו, מגיע לאיזה בית, ואז, רואה שם ילדה בת 10, בעלת ג'ולה,
ומתחילה להשתעל, כמה שיותר משתעלת, הג'ולה יותר חודר לעומק, השם ישמעו, עוד חצי דקה מתה. היא כבר בצבע אדום, ירוק, צהוב, כחול. מה היא עכשיו? הוא איש מקצוע. לקח את הילדה, הפך אותה, פנים למטה. חצי דקה, יש לה חרטו יותר. אבל הוא יודע איפה זה לא להתקע. מיד, נותן מכות בכל הכיוונים. וברגע המאה, יצאה הג'ולה, חיים ארוכים. והילדה הזאת הייתה ביתו של בעל הרכב. זה אבא שלה. לא רצה להביא אותו. אומר הרב קניאסקי, נגזר עליה המוות. אם הוא לא היה מביא לו את האוטו, לא היה נענש. לא חייב, חצי מיליון דולר. אבל להיות בו עשה הצדקה כזאת שצריך הרבה התגברות, קראת גזר דין, אז זה נאמר, גומל נפשו איש חסד. אז אדם שעושה מצוות, סך הכל, חיים ארוכים, ברכה והצלחה וכל הישור. זהו. זה פרשת השבוע, מלא מצוות של צדקה וחסד. סוף הפרשה אומר, שבשביל איך כתוב, משמח במה שם לוקחה, אתה ובנך וביתך, ואבנך ואמתך. אתה זה אבא, אבא. יש לך בן ובת, אבן ושפחה, כמה זה ארבע? עכשיו ברור העולם יש לו גם ארבע. מי זה ארבע? לוי, גר, יתום ואלמנה, אומר רש"י. אם אתה משמח ארבע שלי, זה ארבע שלך. אם אתה משמח את העניים שלי, הקדוש ברוך הוא, יכול לתת להם, אבל רוצה לתת לך. כדי שייתן לך, אז הוא כאילו מנע מהם לזכות אותך לתת, בסופו זה ייתן לך. זה כוח של מצווה. רב עקיבא, בת שלו, נגזר עליה למות ביום החתונה. תאמינו לי, אני מתפלא. איך אותו חתן הסכים לקחת בת של רב עקיבא שהוא יודע שיש עליה סימון מהשמיים מוות? כנראה שהוא היה בטוח שזכותו של רב עקיבא תחיה חיים ארוכים. טוב, ואז... מי אמר שהוא ידע? הוא היה כאילו בטוח, רב עקיבא... חתן, מי אמר שחתן יודע שנגזר עליה? מה אתה חושב, הוא עבד עליו שיקר אותו? מי אמר? רב עקיבא שיקר אותו? מי אמר? האמת, איך הוא ידע את זה? רב עקיבא ידע את זה. הגמרא מצוות שרב עקיבא ידע את זה. חמייס. אה? חמייס, הוא שאל אותה, מה הציל היה שם מחנה על השולחן, חלה של הקלה כזאת, גדולה יפה. יושבת על הכיסא עם הפרחים ועם כל הקשקושים האלה, והיא בעצמה לא מתעצלת, היא באה לו חלה. אמרו לה, את קלה? נתנה לו. נתנה לו, חיים ארוכים. וואי. אדם עושה מצווה, חיים ארוכים. רבותיי, זה דור של ויתורים. דור של ויתורים, אדם ואתה. אספר לך עכשיו, שלושה סיפורים. על ביטורים. קודם כל נעשה ברכה. אמרת, יש בחצי הבית? כן. יש בחצי הבית? אבל יש פה מניעה בשפע? יש. אה? אני מקפיל פה מניעה שמתפעלים, לא שצירוף. יש פה עשרה לא מתפעלו ערבית? מי שלא מתפעל ערבי יצביע. עשרה, למה אני רוצה עשרה? לא, אני רוצה... מי שלא מתפעל יצביע. אפילו רוב ניכר זה שם. בסדר, אני מעדיף שיש עשר מתפעמים. אין פה עשרה. יבוא, אולי יבוא. או שיבוא, לא. אתה נשאל עשרה. קודם כל נעשה ברכה. אם השיעור יהיה עוד שעתיים, אז יבוא. אה? ברוך אתה אדוני, אלוהים, מלך רואי, אלוהים, שהכל נהיה מדרוי. אמן. התפעלת ערבית? חכם, שי. יש בעל תרבית? אז כמה כבר יש? כמה כבר יש? אתה התבעלת? אז זה נפשות. ברור. אשמה ולא ראינו. מלך רואי, לא מבורי, נבשו ישראל, בואי ספחי ישראל, נו, נו, על כל מה שברו, אחי יוסף בן נשו רואי, ברוך. חיו אלומים. רבותיי, שאיר הלכה. במשנה כתוב, השותה מים מצמאו, מברך שהכל. מים, אין לזה טעם.
פטל זה מתוק, יש לזה טעם. הם ערכים על זה, בין צמא, בין לא צמא. מה אם אין לזה טעם? צמא ומברך, לא צמא ולא מברך. שאלה לך, איך ייתכן אדם לא צמא ומברך שהכל? על מים לא פטל. מה הרב אלישיב? הוא שותה מים קרים בקיץ או מים חמים בחורף. הוא נהנה מזה. אז אפילו שזה לא פטל ולא מתוק, והוא לא צמא, אבל הוא נהנה. בקיץ זה מים קרים, בחורף מים חמים. הבנתם? אז אם אחד שותה מים קרים בחורף, מים חמים בקיץ, אפילו מים לא צמא לא מברך. להלכה. עכשיו שאלה, מה הדין שותה סודה? מים קופצי קודם. מה? אתה מבין מאיזה עדה הוא? כן, מי שנהנה, מברך. יש עדות שאצלהם זה טוב, עושה טוב. לא כל העדות. אצל, אני פולני במקום. פולנים אצלהם סודה זה... אני לא יודע אם כולם, ספרדים אוהבים סודה? גם. אה? אתה אוהב סודה? אוהב סודה? לא, הוא אוהב את בורא עולם, סודה הוא שותה. אני חושב שאני תקרא לו, כן. דוב, אתה מבריג. טוב, לא משנה, מי שמרגיש והוא אוהב את זה, אז זה כאילו פטל. מי שאין לו טעם מזה, לא יברך. תודה. עכשיו, אני לא יכול לברך, לא צמא. רבותיי, נחזור לענייננו. אנחנו נמצאים בחודש מנחם אב. סתם, איזה בן אדם הכי קשה להסתדר איתו. בן אדם עקשן. לא מוכן למטר. החליט דבר וזהו זה. זה הכי גרוע. אותו בעל הבית סילק את בר קמצא. בוא נאמר, יש לו חשבון. מה פה, יושבים פה גדולי ישראל, מעיז לבוא לפה אדם שפל, שבהמשך היה מסוגל להלשין את כולם לקיסר. סימן שהוא מושחת, נכון? כזה בן אדם בא להתיישב גדולי ישראל, מגיע לו לצאת. נגיד, לא יודע, נגיד. אבל שורה שלא רוצה. מה הוא מתעקש להוציא אותו? התעקש להוציא אותו? גם גרם חורבן, הבנתם? אדם צריך להיות להוריד את הראש. איפה יש בריבות? איפה יש בלגנים הקשנים? איפה שיש בן אדם קשוח, עקשן. אם הגבר הוא נכנע, האישה רוצה משהו. הוא לא רוצה את זה. מה עושה? מוריד את הראש. גמרנו, נגמר כל הבעיות. אבל אם הוא ככה והיא ככה, נתקע. אתם יכולים לראות את זה בזה, לפעמים אין רמזור, באים מארבע כיוונים רחבים, כולם ממהרים פחד. עכשיו פה אני אחנך אותך. עד שלא בא החמישים, הוציא את כולם, כולם תקועים. למה? הוא יחליט שהוא יחנך אותו. מכירים את זה? מכירים? הכי גרוע זה עקשן. צריכים להיות גמיש. אדם גמיש, מסתדר. אדם לא מוכן להתרגש. משה רבינו הולך לדתן ואבירם, אומר להם, תחזרו בשבילה, תנקר לנו את העיניים במעלה, לא רוצים לזוז. מה, תקועים באדמה, מה יסמן? עמרם היה גדול הדור, הוא התגרש מאשתו, אמר, מה, ילדים ימותו? ביאור, מה יעשה? אמר לו ביתו, אבא, אתה גדול הדור, אתה התגרשת, כולם אחריך, פרעה גזר על הסחרים, אבל זה ביזיון. הוא אתמול התגרש, היום יחזיר, איזה מזונות? אם היה עקשן, לא היה חוזר. לא היה חוזר, היה, משה בן לא היה בא. לא היה זוכר, היה בא, אבל הוא לא היה זוכר להביא אותו. הוא לא התעקש, שמה. תראו הבדל בין אברהם לבין אברהם. אברהם מכן, היה מוכן לשמוע מוסר, את מי הביא לעולם, את מי, את מי? את? משה. נתן ואברהם לא רצו לשמוע, תקועים עד דבר אדיר. עוד מפלט קיבל מוסר, התרוויח. הכי גרוע זה עקשן. כן, לכן רבותיי, זה בית המילה שנחרב בגלל שאותו בעל הבית יתעקש, אני אראה לך. הוא יראה לו, הוא גרם חורבן, הקמצא בקמצא חרב ירושלים. אמרו עושים, לוותר, לוותר. נכון, אני רוצה ככה, אני מוריד את הראש. מי שמוריד את הראש, מרוויח. אז בואו נראה רבותיי, נספר לכם שלושה סיפורים שבני אדם שוויתרו, מה יביחו. הגמרא מספרת שרב הונא אמר רב יהושע היה חולה ומת. באמצע הלוויה גדול הדור נפטר, פתאום הוא מתנער מהטלית, עומד לתחייה, ברוך אתה אשר יקיים מלך העולם, מחיי המתים. אני מתפלא, כולם לא התעלפו. אמר להם, בורא העולם אמר, הואיל והוא לא מתעקש, מוותר, מענבים אותו.
פוגעים בו, מוריד את הראש. הוא לא אכפת לו אפילו שיבוא טרקטור על הראש שלו. הוא בבוקר אומר בנפשי כאפר, טרקטור עליי. אדם כזה חזר לחיים. יש לי שאלה, אם זה כזה מעלה גדולה לוותר עד כדי כך שרבון מראה לרבי יהושע תחיית המתים, אז למה הקדוש ברוך הוא לא עשה שהוא היה חולה שיהיה בריא? יש לכם תשובה על זה? לי יש תשובה. אם היה חולה ונהיה בריא, אף אחד לא יודע למה נהיה בריא. אבל ברגע שהוא כבר מת והוא קם לתחייה, אז הוא שומע בשמיים למה הוא קם לתחייה, בגלל שהוא מתר. אז כל העולם יודע, כל העולם יודע, רבותיי, הנה זה ויתר, תחיית המתים. אספר לכם עוד סיפור אחד שהתפרסם בכל העולם, מה זה ויתור. יש בירושלים בבית וגן בית כנסת של יוצאי גרמניה, אשכנז, שהם נוהגים שילד במצווה קורא את כל הפרשה. אבל תבינו, ילד בגיל 13, כדי שיוקרא את כל הפרשה בלי טעויות, צריך להתחיל להכין את זה מאיזה גיל? 12, כן? 3, 4. 3, 4. לא, שנה מספיק. בקיצור, אז ראובן מתקשר לגבי בשנה הבאה פרשת יתרו, בן שלי במצווה. אבל הוא לא רשם. אם לא רשם, שכח. בא אחרי זה שמעון, יתרו. שכח, רשם אותו. מגיע יתרו, בית כנסת מפוצץ. עד שהגבאי נזכר, הלך לרמה, מה הבעיה? הוא יקרא חצי, הוא חצי. הולך הילד הראשון, שלמעשה מגיע לו, איזבר ראשון. הוא אומר לאבא שלו, אבא, זה הילד השני, סבא שלו פה, דוד שלו, כל המשפחה פה, איזה צער יהיה לו, הכין את הפרשה, יקרא חצי. אני אבטר לו. אבל אבא, גם אתה הכנת. אני אבטר לו. הרב עוד התפעל על הוויתור שלו. נתן הראשון עלייה רק בני לקרוא, השני קרא את הכל. טוב. עבר 5 שנים, בין כמה הילד הזה, בין כמה ובין כמה? אמא שלו הייתה חולה. והיא התגלגלה בית חולים הדסה. לא ידעו מה יש לה. עיליתי אותה בתרופות, כמעט חיסלו אותה. יום אחד הרב אלישיב היה חולה, הוא היה בית חולים הדסה, באותה מחלקה. הביאו לו רופא עולמי מלונדון, עולמי. והרופא העולמי הזה, היה איתו בשבת. למעשה הוא כבר היה צריך לחזור הביתה ביום שישי בצהריים. רק הרופא אמר ברגע האחרון, היות והוא אדם מבוגר בגיל 93-4, כדאי שיהיה במעקב עוד יום, עד מוצאי שבת. טוב. בינתיים בשבת, הילד הזה שכבר בן 18, רואה שיש פה מניין, נכנס להתפלל. לילה, בוקר. בבוקר, אחרי התפילה, נהיה בלגן. אין בעל קריאה. הרב אלישיב לא אוהב שיש כזה סומך. הוא רוצה אחד שיכין טוב, יקרא טוב. אומר הילד הזה, בן 18, אני פרשת יתרו יודע בעל פה, ברמיזה שלי. אבל הרב צריך טוב, כן, יודע טוב. קרא? יותר טוב ממני. על הפיקס פוקס. בקיצור, גמר לקרוא, חזק וברוך אומר לו הרב. מה אתה עושה פה? אומר לו, אני, אמא שלי חולה, כך וכך. הרב חושב, נראה לי שהרופאים לא קולטים מה יש לה. יש לי רופא גדול מאוד מלונדון. נראה לי הוא יוכל לעזור לה. אבל הוא כבר עומד לנסוע אחרי שבת. אני אומר לו, יתעכב פה עוד 10 דקות, תן לו את כל המסמכים של אמא שלך, את כל הממצאים, ואני מאוד מקווה שהוא יוכל לעזור לך. טוב, מוצאי שבת אחרי הבדלה, אותו רופא, הרופא חרדי, בדק את הכל, והוא ראה שנתנו לה רפואות כאלה על הפנים שמשמעו. הוא יבחן בדיוק מה יש לה, נתן איזה מינון מסוים של כל מיני רפואות, תוך חודש יצא מבית חולים. עד כאן הסיפור. סיפרו את הסיפור הזה לרב לפקוביץ' הסל, גדול הדור, פה נפסר. אומר הרב, למה הקדוש ברוך הוא גלגל שההצלה של האמא תהיה בזכות הפרשה הזאת? שכל העולם ידע שעל האמא הזאת נגזר מוות, השם ישמור. ובזכות זה 5 שנים קודם הוא ויתר לקריאה, קודם כל הוא לא הפסיד.
אותה קריאה שאז הוא לא קרא, קרא אחרי זה למי? למי הוא קרא את זה למי? לרב אלישיב. בית, הגזר דין של אמא שלו, גזר דין מוות, נקרא גזרה חיים ארוכים. עד עוד סיפור. יתרו אותיות ויתור. אה? וואו, נשיקה מגיע לך. שמה אתה אומר? יתרו אותיות ויתור. זה לא ידעתי. הרב מה אומר על המזרה שלו? זה עכשיו בומבה. עכשיו אני אסבר לכם עוד סיפור. יש לי חבר שהוא גר בטבריה, הוא בא מתשעה באב עד ראש חודש אלול, מגיע לחמיו וגר בבני ברק. למה? מזכיר את הדירה שלו בטבריה, 1,000 שקל ליום. 20 יום, 20,000 שקל. בקיצור, יום אחד מישהו מתקשר אליו, זה היה 10 ו-10, כן? אף אחד לא לוקח לכל ה-20 יום. אבל עוד פעם הוא לא רשם ושכח. קשה לו בחיסו עוד מישהו, גם לא שמע. מגיע י' א' באב, אז השני היה לו רכב. לראשון לא היה רכב. לא היה לו רכב, אז הוא הגיע עם האוטובוס מבני ברק 9-6-9. אבל הוא הגיע ב-11. הוא כבר שם ב-10, הוא רואה כבר יש משפחה. שאלה בעל הבית, מה קורה פה? הוא אומר, וואי, שכחתי. שאלו את הרב, מה עושים? אמר הרב ככה. אמר הרב. זה הראשון מגיע לו. והשני בקשה שהבעל הבית יזכור לו בית מלון. רואה הראשון שזה מסתבך, אמר, אני חוזר לבני ברק. החלו הילדים לצעוק, אבא, מה קורה פה? עד ששבועיים הכנו מזוודה ותוכניות לכנרת, למירון ולפה ולשם, ונסענו היום שעתיים וחצי שלוש בחום הקשה הזה. עכשיו לחזור, אומר האבא, אני רוצה לחנך אתכם שצריכים ומטרים. מאוכזבים כולם, חזרו לבני ברק, נסו לבית כנסת ועשו מנחה. היה לו שתי בנים, אחד בן 27, אחד בן 25. בא אחד מירושלים, היה שם אורח, רואה את הבחור המבוגר איך מתפלל, מצא חן בעיניו, תוך חודש נהיה שילוך בין הבת שלו לבחור הזה. החודש השני עם הבן השני. אומר הרב זילברשטיין, אם הוא לא היה מוותר, לא היה לו שום עבירה, זכותו הוא ראשון מגיע לו. אבל מי יודע כמה גלגולים הוא היה צריך להתגלגל עם שתי הבנים המבוגרים שלו. היה עושה כיף בכנרת, במירון, מה שאתה רוצה. כמה זמן כיף? 10 יום. אחרי זה חוזר עם הדיכאון הזה, עם שתי הילדים. עכשיו ביטר, בסדר, ביטר על הכיף, אבל שתי שיתוחים. רבותיי, הרוויח. אדם מבטר, מרוויח. נחל ממנו. היא כבר יושבת על סמלת כלה, עם הפרחים, להגיש קושים האלה. אומר לה, אבא, לא יחל, לא יופי. לבן הארמי, חימת יעקב, 100 פעמים, את עושה לא יפה. לא יפה מה את עושה. פושט את סיבת קלה, נותנת ללאה. נוקחת סיכון, אולי תיפול לעשיו, להיטלר מחשימו. היא לא הפסידה שום דבר. קודם כל, היא הרוויחה ילדים. לא היה לה ילדים. היא הייתה הכרה. ויזכור אלוקים את רחל ויפתח את רחמה. למה? בזכות, מה בזכות? בזכות? חסד. ויתור. יתרו, ויתור. דבר שני, הגאולה בזכות מי תהיה? בזכות? כה אמר השם, חן המקל בניה. מיני. מיני כולך במרחי. אז גם היא זכתה לילדים, ככה לא היה, ככה כתוב בתורה. וגם זכתה למה? לגאולה העתידה. זהו. זה כלל בחיים. רבותיי, שימו לב. כמה שבטים אנחנו? 12. רוצים לשמוע? חידוש. כל עם ישראל נטו נולד מביתורים. רחל ויתרה ללאה. כמה שבטים נולדו? כמה? שש. רחל ויתרה לבלעה. עוד כמה שבטים? שתיים, כמה זה כבר? 8.
לאה ויתרה לזלפה. עוד כמה שבטים זה? כמה זה כבר? עכשיו רחל הייתה יקרה, למה נפקדה? בגלל שהיא ויתרה. 12 שבטים בשביל ויתורים. זהו, זה כוח של ויתור. יש קונה עולמו בשעה אחת. משה רבינו בגיל 20 הרג את המצרי. פרעה רצה להרוג אותו. הוא ברח, הוא היה 40 שנה מלך בארץ כוש. ועוד 20 שנה אצל יתרו. 60 שנה הוא לא היה פה. מגיל 20 עד גיל 80. מי היה הפטרון של עם ישראל במשך 60 שנה האלה? מי? מי? הוא לא היה פה. הוא היה בקוש 40 שנה ובעניין 20 שנה. מגיל 20... אהרון היה רבן של כל עם ישראל. כי שבטי כהן ישמרו דת ותורה יבקשו מביאו. מי יודע כמה שלומי בית עשה אהרון במצב הכי קשה של עם ישראל, עבודת פרך 117 שנה. מי יודע כמה שלומי בית עשה אהרון? אני יודע. נו, מי יודע כמה? כמה? 160 אלף. כתוב בחז"ל שבלוויה שלו אז הלכו 80 אלף בחורים קרועי בגדים, קראו להם אהרון, שאהרון עשה שלום בית בין ההורים שלהם ונולד אחרי זה בן, קראו לו אהרון על שמו. הלכו קרועי בגדים שבזכותו הם נולדו. אומר רבי יצחק, זה אני, שכשם שהיה 80 אלף בנים היה 80 אלף בנות, אז כמה זה קורה ביחד? 160 אלף. מכונית לא היה לו, גם לא טלפון, ממסר שיעורי תורה, ויתורים. מה זכה? בסוף ברור העולם אומר לו, משה יגואל. מה? כולם היו בטוחים. אהרון הגואל, הוא פה 60 שנה, גם שיעורי תורה, גם. אבל, אהרון שומע את זה, שמח בליבו, פירגן לו. יש פה כהנים? מי כהן פה? מי הכהן פה? מי כהן פה? אין פה כהן? אבל שמעתם הבוקר מה אמרו הכהנים? אשר קידשנו... שקידש לאהרון. בגלל שאהרון אז ויתר ובשמחה הסכים שמשה יהיה מלך, הנחית על עצמו קדושה עד היום הזה. הבוקר שמעתי הכהנים אומרים אשר קידשנו. למה? ויתורים. זה כוח של ויתור, זה מידות טובות. למי יש לו מידות טובות ומוותר, נחת על עצמו קדושה. תנו רבנן, הנעלבים ואינם עולבים, שומעים חרבתם ואינם משיבים. עליהם הכתוב אומר, איזה פסוק מי יודע? קודם כל, דרגה מספר אחד בשמיים זה ואוהביו. זה מי שמוותר, הוא נקרא ואוהביו. זה דרגה מספר אחד. דבר שני, כיצד השמש בגבורתו השכינה שורה עליו. כתוב ברכות צדיקים, כל מה שיתפלל ויבקש, יקבל ברצון. פעם אחת בא לרב חיים קניאבסקי, ואמר לו שהוא נשוי 15 שנה, ועוד אין לו ילד, הוא עשה את כל הסגולת. אולי כבוד הרב יש לו עוד סגולה. אמר כן, תחפש במושב זכאי, שם יש הרבה ותרנים. אדם מוותר, ובשעה שמישהו מעליב אותו, אבל גם שם לא פוגעים חלשים. מי שהעניב אותו, והוא שתק ולא דיבר מילה, אז באותו רגע זה עת רצון, יברך אותך, יתקבל לו רצון. וכך היה. מאז נהיה עמודה בבני ברק. אם שתיים רבים, עומדים בתור ליד הפגוע, עומדים בתור ויש לו ברכות. וזה מתקיים. השכינה עליו. הגמרא אומרת מסכת בראים ובקמא, חברך קרא לך חמור, אל תקפיד, אל תיכעס, קח מוקף ושים עליך, תשלים בזה. שואל הגאון מווילנה, מילא אם אדם הולך בדרך וקיבל מכה מעמוד חשמל, הוא לא ייקח מקל ויכה את העמוד חשמל. למה? אין אדם נוקף את זו למטה, אלא אם כן... אבל חבר שלי עשה את זה? אני אראה לו. למה אני אקח רוקף ואשים אליי? אומר הגאון מווילנה שנאמר,
השם אמר לו כלל. דוד המלך, נעים בעוד ישראל, שימי בן גרה, הרבה של שלוימה, זורק עליו בנים, והוא כללה נקללה. מה זה ראה שהיית בעוד נמרצת? נוהב, לא אהב, מואבי, נצליח, זורר, תואב. מה עשה לו דוד? השם אמר לו כלל, רואים לעדיה, שגם כשחבר עושה לך, תוריד את הראש. משיגה בעל גול תהיה. מה הוא זכר להיות? הרגל רבי אומר כמה, זהו, כוח. מי שנעלם ולא עונה, אז השכינה עליו. תפילות שלו ישר כיסא הכבוד. לכן רבותיי, זה חודש עם, חודש של ויתורים. חפץ חיים יום אחד ראו אותו, ערב, ראש שנה, בוכה! כמו תינוק. מה הרב בוכה? מה, עשיתי חשבון הנפש. על העברות שלי. אבל מצד שני, כל שנה אני עושה חשבון, פגעו בי, העליבו אותי, אמרו לי, וזה מחפר. הרב שטיינמן אומר שהסבון הכי נקי שמנקה את הגוף לבן כשלג, זה לקבל ביזיונות. וואי, איזה כיף זה! סבון נטו נטו. התומר דברה אומר, אתם יודעים שהאר"י הקדוש היה לו רבי. איך קראו לרבי שלו? אר"י הקדוש. תומר דבורה. הרמק. הרמק. ובהלוויה שלו, האר"י הקדוש ראה עמוד אש מהמיטה לשמיים. זה אומר שכינה בהלוויה שלו. לא מזמן, לפני 100 שנה, פחות אולי, לוויה של הלשם, רבי אלוין אמר שהוא ראה עמוד אש. אומר תומר דבורה, אף אחד לא רוצה צרות, ולא ייסורים, ולא מוות ולא עניות. כולנו רוצים בריאות, פרנסה ונחת. אבל איך, מה יהיה עם העבירות? מי ינקה אותם? אומר התומר, יש לי רעיון. ניקיון מוחלט לכל העבירות, בלי צרות, בלי ייסורים, בלי מחלות, בלי מרים בשין. אמרו לך, פגעו לך, תשתוק ולא תענה, זה הסבון הכי נקי. לא צרות, לא ייסורים, לא מוות ולא מרים בישין. זה מנקה את כל העבירות כמו שלג ילבינו. בקיצור, אז החפץ חיים עושה חשבון הנפש, מה עם העבירות שלו? אז כל שנה הוא אומר, לקחתי בחשבון, פגעו בי, העליבו אותי, בסדר, כיפר לי. שנה קרה לי אסון, איזה אסון קרה? אף אחד לא העליב אותי! אף אחד לא פגע בי! איך יהיה לי כפרה? אני אומר, הרב סגל מנצ'סטר. זה שחיבר את הלוח היומי לשמרת הלשון. החפץ חיים לא צריך כפרה. לא ידע איזה עבירות היו לו, לשון הרע לא דיבר. פתאום תורה גם לא היה לו. לא יודע איזה עבירות היו לו. וגם אם היו לו עבירות, אותו יום מתחפר לו. למה שהוא היה כל יום עושה וידוי מתחפר לו. אבל אנחנו צריכים כפרה. אז החפץ חיים בוכה, השנה לא היה לו כפרה. כאילו לא יליב אותו. אז מי שהעליב אותנו, נשיקות חמות, תודה רבה. איזה כיף, ניקיון מעברות. במקום לשמוח, רוצים להחזיר לו, איי, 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 איי. מי יודע למה יוסף הצדיק זכה להיות ממשיך של יעקב? אלה תולדות יעקב יוסף. מה, תולדות יעקב יוסף? 12 שבטים. אלא, כולם היו שבטים בדרגה אחרת. אבל יוסף לא היה ברמה אחרת של שבטים. הוא היה בהמשך של העבוד, הוא שפיזין. למה יוסף זכה להיות בו שפיזין? בגלל שהוא ויתר, מכרו אותו לאבד. לא הקפיד, לא אמר מילה. מה אומר? לא אתם שלחתם אותי נקי האלוקים. כי למחיה שלחני אלוקים לפניכם. מה ישלחנו כאילו לפניכם? הכל ברור עולם. הוא חי באמונה, לא הקפיד, מאחל אחים שלו, נשק אותם, חיבק אותם. כתוב, כי פי המדבר לך ממרשי, כי פי כן ליבי, אני אוהב אתכם. איך אפשר כזה דבר? מכרו אותו לעבד, נתקו אותו במשפחה, אוהב אותם. התשובה היא, הכל ברור עולם. לא, הכל מהם ברור עולם. זהו, אתם רואים שיצא לי דברים טובים. הנה, נהייתי מלך, פרנס את כל העולם כולו. אבל למה הוא זכה לזה? מידות טובות. אז מה העבודה של חודש אב? העבודה לוותר ולוותר. כתוב שהסמך מם בא ביום כיפור, חס ושלום, הוא רוצה לקטרק. אבל הוא רואה את כולם, אוהבים אחד את השני, באהבה, בחיבה, אין שנאה, אין מריבות, אין דחכים.
אז אפילו הסם, סמחמם, שרוצה לקטרג, מה הוא אומר? ומי גם חי ישראל? גוי אחד בארץ. אז מה העבודה שלנו? עכשיו לקראת יום כיפור, אחדות, אהבה. אומר הארי הקדוש, רבותיי, מי יודע כמה גודל זה הלב? מה הגודל של הלב? כמה זה? 10 סנטימטר על 10. אתם יודעים, אפשר להכניס בתוך הלב 20 מיליון יהודים. יש ביפן, במוסקבה, באוסטרליה, יש יהודים בכל המקומות. אפשר להכניס בלב 20 מיליון יהודים. נכון? עכשיו, יאמר הארי הקדוש, יאמר לפני התפילה, הרי אני מקבל מצוות ואהבת, לאהוב כל יהודי, ולהתפעל כל יהודי, אם אני אוהב אותך, אם אני אתפעל עליך, מידה כנגד מידה בעולם, אוהב אותי, מקבל תפילתי, ככה זה עובד. אז אפשר בלב, שזה גודל אגרוף, להכניס 20 מיליון יהודים, ולאהוב את כולם, ואז הקדוש ברוך הוא אוהב אותך, מקבל תפילתך. כדאי. זה עבודה של, מי אחרי 9 באב? עד כיפור, אהבת ישראל. כל יהודי מלא מסוכר, היה בגזרות תח ותת, היה גזרות נראות, היה תפילות, אבל היה גזרות. אז באה אישה פשוטה, אמרה, תסתכלו בפה ליועץ, עוד סנגוריה. הוא אומר, אסור להגיד כדרוגים, רק דברים טובים. אז אמרה, בגזרות תח ותת, אמרה אישה אחת, ריבונו של עולם, יפה בחרת במחה ישראל, כל כך סובלים מסכנים, גם משתדלים למצוות, תרחם עליהם, ותבינים את הגאולה. אותו יום פסקו הגזרות, ואמרו מגידי אמת, שלם פסקו הגזרות, בגלל, מה בגלל? האישה הזאת. רוצה לספר עם סיפור, אני, יש לי תאוות. מה התאוות שלי? אם אני רואה דבר טוב, אני יהודי לספר. אז תרשו לי לספר דברים טובים. אני יהודי מניו יורק. תשמעו סיפור, רבותיי. לפני 4 שנים, היה בניו יורק יום אחד בלתי צפוי, קמים בבוקר שלג בגובה 1 מטר. נגיד בן אדם גר בבני ברק, הוא גר במכון מור, פינת ז'בוטינסקי, והוא מתפלל באיצקוביץ', והתפילין שלו באיצקוביץ', והוא קם בבוקר שלג, הוא לא יכול לגשת באיצקוביץ' אם יש 1 מטר שלג, ואין לו שכנים, כולם גויים. הוא מתקשר לעירייה והוא שואל אותם, מתי בבקשה יפלסו את הדרך לרחוב רב עקיבא לאיצקוביץ'. אמרו לו 8 בערב, זה יעזור לו משהו? אה? 8 בערב יעזור לו? לא. הרב אברמסקי פעם היה בבית סוהר בסיביר, שנה שלמה, לא היה לו תפילין. ערב כיפור הוא התשתחרר. מיד לקח רכבת, והרכבת הגיעה, ניתן דוגמה פה, מושב זכאי בכניסה, ובשעה 5:15 כבר זהו, כבר כיפור. הוא הגיע ברגעים האחרונים, רץ הביתה, בא הביתה, לא אוכל, לא שתייה, לא אישה, לא ילדים. שנה שלמה לא היה לו תפילין. פתח את הבגירה של התפילין, תפרץ בבכי ואמר, אוי, אוי, כמה התגעגעתי לכם. בהתמעות בעיניים, היה עוד כמה רגעים, הניח תפילין וחלץ אותם. היה עוד כמה רגעים. אז היהודי הזה, שגר בניו יורק, הוא אומר, אוי, אוי, איפה התפילין? אז הוא מתקשר לעירייה. מתי יפלסו? אמרו לו, רק בלילה. הוא שואל, כמה זה יעלה לי אם אני ארצה באופן פרטי? אמרו לו, כמה זה יעלה? $10,000. אני לא יודע אם הוא חייב או לא חייב. הלך יהודי פשוט. הוא לא מביא לך בכסף. חסכונות היה לו $10,000. הוציא את הדם שלו אצל האמריקאים, הכסף זורם בדם. הוציא את הדם שלו, נתן $10,000 שיפלצו את הדרך ויהיה לו תפילין. רבותיי, יש בעולם כאלה אנשים? יש? רק יהודים. אתמול הניח, מחר הניח, וואנוס! לא, לא מוכן לוותר. כל יום פה בנץ יש פה יהודים מלא מתפללים, עודים קשה, בשיעור 9:30, קמים בנץ בקיץ, אפילו שהנץ עכשיו כבר מאוחר, שהנץ היה ב-5:30, באים פה להתפלל. יש כזה דבר בעולם? לא, אין. אז אם רואים זרים טובים אצל יהודים, להתפלל על יהודים ולסנגר עליהם ולהגיד דברים טובים ולאהוב את כולם. אם אני אוהב אותך, אם אני מסנגר עליך, מידה כנגד מילה, ברור עולם, יגיד על הישראל יקבל תפילתי, ככה זה עובד. אז רבותיי,
אז למה מבקש לחיים? למה? שנאת חינם. לכן הפרשיות האלה מדבר על חסד. זה בא בדרך כלל אחרי תשעה באב, שלמה נחיה בגלל שנאת חינם. עכשיו אתם מתכוננים ליום כיפור. איך מתכוננים? חסד, חסד, חסד. ציון המשפט תיפדה ושווה בזדקה. למה נחרב? שנאת חינם. מתי ייבנה? לא יהיה לשון הרע, לא יהיה שנאת חינם, יהיה אהבת ישראל. אומר החפץ חיים שיבוא משיח, יראו, יראו, יראו אבנים חרבות שחורות, כתוב על זה, זה החריב פלוני, זה החריב פלוני. מצד שני, יהיה אבנים יפות. מה שמך אתה? אתה, אתה. יוחאי. איך? יוחאי. יוחאי בנה 10,000 לבנים. תראו שם, הוא ויתר 10,000 פעמים. כל ויתור, לבנה ועוד לבנה. וואו, וואו. מה שמך אתה? בן ציון. הוא יותר מבוגם לך. 15,000 לבנים. פה במושב זכאי, כולם זכאים. רק בונים לבנים. איך? על ידי ויתורים. אז נחרב בית המקדש, שנאת חינם. ייבנה מתי? אהבת ישראל, לסנגר, סגות החסדים, ואז תקיים לנו הפסוק, נתון תיתן לו, ולא יראה לבבך בלתתחלו, כי גם הדבר הזה, יבאך אדוני אליך, בכל מעשר ובכל משרה אליך. אני גם כן מתעסק, משפחות, נצרכות, מי שרוצה לתרום, אין לי בזה אחוזים. כל נטו אלינו שרוצים, תעסקו למצוות, תעשה סיבוב. עכשיו, מי שלא יתפל רבית יצביע. מי לא יתפל רבית? יש. תזכו למצוות. ציון בן מלבן של זה. הנה הילד הזה מסתובב. כל מי שיתרום לו יבורך כל מחמם תורה. אני מחמם כשאומר, עשה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לפיכך, אם בא לנו, זה שנאמר.